אהלן סגל, ערב טוב, מה העניינים? מצוין, נמצא איתנו שר המשפטים. חבר הקבינט המדיני-ביטחוני, אמיר אוחנה, שלום. שלום, ערב טוב. שלום, מה שלומכם? אנחנו בסדר, הודעת היום על מינויה של עורכת הדין אורלי בן-ארי גינזברג למלאת מקום פרקליט המדינה. למה דווקא היא? כי הכי מתאימה. מכל המועמדים, והיו מועמדים באמת מוכשרים, כל אחד עם ותק מאוד רחב, בין 25 ל-30 שנה בפרקליטות, עם הרבה ניסיון, אבל היא בעיניי האדם הנכון, אחרי 28 שנים בפרקליטות עם ניסיון רב, ידע רב שהיא צברה, הערכה גדולה, אתה יודע, פרסמתי אצלי בעמוד רק מקצת מהשבחים שחלקו לשופטים ופרקליטים, כולל אגב פרקליט המדינה היוצא, ובוודאי, ואנשים נוספים מראשי מערכת הביטחון, והתרשמתי מהמפגשים שהיו לי, שלמרות שאחרים גם הם מוכשרים, ואני יכול להגיד עליהם... מה היתרון שלה על מומי למברגר שעליו המליץ היועץ המשפטי לממשלה? אני חושב שהיכולת שלה מצד אחד לשמר את מה שטוב במערכת, ומצד שני לחזק את אמון הציבור בפרקליטות, שלצערי הוא לא מהגבוהים בעת האחרונה. אתה אומר מה מומי למברגר הוא מהקבוצה ש... תראה, אני לא רוצה לדבר על אחרים ברשותך, אם נדרש לכך, אם... לא, אנחנו נדרשים לזה, אולי אתה מדבר על להידרש בבג"ץ, אנחנו נדרשים רק בגלל דבר אחד. אם אני אדרש לבג"ץ, אז אני אנמק. אני מבטיח לך. היועץ שמכיר את האנשים האלה מתוך המערכת, בא ואמר, הוא המתאים ביותר. ברגע שהחלטת לא... לא, הוא אמר דבר אחר. הוא אמר, תראו, הנה מתחם הסבירות, בתוכו יש אדם אחד ויחיד, קוראים לו מומי למברגר. כל האחרים הם מחוץ למתחם הסבירות. 1,000 פרקליטים בפרקליטות המדינה, מהם ותיקים, מוכשרים, מנוסים, רק אדם אחד. אני לא יכול לקבל את זה, זו טענה לא רצינית, סליחה. כן, מי היא אורלי בן-ארי גינזברג? היא סוס טרויאני, היא מישהו שמגיע מחוץ למערכת, היא מישהו שיש לו איזה כלפיו איזה חשד, באווירת משמעת, בדוח חנייה, משהו, כלום, כמובן. אז אגיד לך, קראתי את המכתב של היועמ"ש שלך, והוא אומר שזה לוקה בחוסר סבירות קיצוני, כלומר, אתה שר משפטים בממשלת מעבר, היא ממונה על ידי שר משפטים בממשלת מעבר, אומר היועמ"ש, נכון, הסמכות ניתנת לך, אבל בגלל כל ה... בגלל המצב הספציפי הנתון. בממשלת מעבר ש... שראשה חשוד בשלושה כתבי אישום. יש עם זה בעיה. זה מה שנקרא לנסות לאחוז את המקל משני קצותיו. משום שאני באתי אל היועץ המשפטי לממשלה לפני חודשים, ואמרתי לו, אדוני, בדצמבר אנחנו בלי פרקליט מדינה. בוא נקים ועדת איתור. ועדת איתור על פי הנוהל כמתחייב בהחלטת הממשלה. הוא אמר לי, לא, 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 ממשלת מעבר לא מקים ועדת איתור. אמרתי לו, אוקיי, אז כשנגיע לדצמבר, מה נעשה? הוא אמר, נגיע ונראה. אז הגענו, ואנחנו רואים, ואז אני פותח את החוק, ואני מוצא שם את סעיף 23א, סעיף קטן ב' לחוק המינויים, חוק השירות המדינה בסוגריים מינויים, ואני מוצא שם שבסמכותו של השר, במידה ויש בעל תפקיד בכיר שנבצר ממנו, או שסיים את תפקידו, סמכותו של השר בהתייעצות, אגב, חשוב להדגיש את זה, עם נציב שירות המדינה, התייעצות. כלומר, לא חייבת הסכמתו. ואתה אומר, אני התייעצתי. אבל לא רק התייעצתי עם נציב שירות המדינה, גם למעלה מהצורך התייעצתי גם עם היועץ המשפטי לממשלה. אבל ההתייעצות הזו איננה משמיעה שהוא הפוסק, אלא הוא מייעץ, ואני יכול לקבל, ואני יכול לא לקבל את הצעתו. יש פה שתי שאלות שעולות... במקרה הזה לא קיבלתי, אגב, בהרבה מקרים אחרים אני מקבל את הצעתו. יש פה שתי שאלות שעולות מהמינוי הספציפי, שאלה, עוד רגע נדבר על האימות ביניכם, לא בינך לבינה, בינך לבין היועץ. אחד, זו הקפיצה המאוד גדולה שלה, היא משנה לפרקליטת מחוז, משם למלא מקום... יותר קטנה... לא, רק שנייה אחת, סליחה רגע. והדבר השני, זאת העובדה שהתמודדה 3 פעמים על מכרזים לתפקידים בכירים בפרקליטות המדינה, ולא הצליחה להתקבל. מה זה אומר? למיטב ידיעתי פעמיים התמודדה על תפקיד פרקליטת מחוז מרכז. ואני יכול להגיד לך מהיכרות מעמיקה עם פרקליטות מחוז מרכז, מכיוון שגם התמחיתי שם ויש שם קשרים שחברים שלי 15 שנה שאני בקשר איתם, הרבה מאוד גבות הורמו. כולל אגב במקומות הבכירים יותר, כלומר בצלח הדין, הרבה מאוד גבות הורמו. למה קודמה מישהי לא קפצה בשתי דרגות, קפצה בחמש דרגות. על מי אתה מדבר? על רחל אביסר, שהיא היום פרקליטת מחוז מרכז. אני לא אומר שהיא לא מוכשרת והיא לא מתאימה חלילה. אני רק אומר שמה שמותר ליופיטר, מותר גם לשור, כן? כלומר, לא יכול להיות שלהם יהיה מותר להקפיץ חמש דרגות למעלה, אבל הם יבואו לי, אתה מקפיץ שתי דרגות למעלה. ואני אגיד לך מקל וחומר, משום שאני ממלאת מקום לפרקליט המדינה. זה לא פרקליט המדינה. כלומר, אז בוודאי שלתקופה של 3 חודשים לא ייגרם נזק, אסון או קטסטרופה עם אורלי בן-ארי, שהיא באמת, מכל המועמדים שאני ראיתי, הכי מתאימה בעיניי,
אבל בוודאי עומדת אתה בשורה אחת, מבחינת הניסיון והרקע, אם אתה מלא. עשה אוכן, אבל איך היא תוכל למלא את תפקידה? הרי ברור שהיא עכשיו בפוזיציה מוחלטת למערכת, המערכת כולה תעמוד מולה, הרי כולם סוגרים שורות וכולי. מה זאת אומרת, המערכת פרטית של מישהו? לא, רגע, נתן לי לסיים את השאלה, עשה אוכן, בבקשה. אז לכאורה, זה גם חלק מהפרשנים אומרים, זה אתה דוחף להם אצבע בעין, והניסיון הזה הוא ניסיון ליצור מתח וריב, ואנחנו רואים את זה. אני לא מבין את הטענה, מה הבאתי מישהו? לא, שואלה, האם אתה לוקח בחשבון שאתה מנסה, את זה הטענה לא שלי, האם אתה מנסה להרוס את הפרקליטות מבפנים? חלילה, אני מנסה לחזק את הפרקליטות ולחזק את הדבר החשוב ביותר, והוא אמון הציבור במערכת. אבל איך היא דווקא זאת שתיתן את אמון הציבור? אני אענה לך, משום שהיא בשר מבשרה של הפרקליטות, לא הבאתי מישהו מבחוץ שאפשר להגיד איזה סוס טרויאן או משהו, היא בשר מבשרה של הפרקליטות, את מי הבאת? 28 שנה היא איתכם, זה היה אדם שהיא מוטט לכם את הפרקליטות, להפך, הפרקליטות היא המקום שהיא הקדישה עליו את רוב חייה, וודאי רוב חייה הבוגרים, היא רוצה לפעול כדי לחזק את המוצבו, הפרקליטות כיום לא במצב הטוב ביותר שהיא הייתה. אבל אומר היועץ המשפטי לממשלה, איש רציני מאוד, המינוי הזה חורג באופן קיצוני ממתחם הסבירות. אומר נציב שירות המדינה, איש רציני לא פחות, שבדיקת הנתונים של הביוטה המשנה לפרקליטת המחוז, היא לא נמנית על הדרג הבכיר בהיררכיה הארגונית, דבר שעלול לערער בתפקודה התקין של הפרקליטות. מה אתה עונה להם? יש להם איזה עניין? יש להם אינטרס? יש לי, בוודאי, קודם כל יש להם אינטרס. איזה אינטרס? היועץ המשפטי אמר, אני רוצה את מומי למברגר. הוא ואף אחד אחר. למה? לא. זה האינטרס שלו. אבל זה מניע זר? תראה, זה אני לא יודע לומר. לא, יש איזה חזקת תקינות, שאתה אומר, שמה, היועץ המשפטי. סליחה, נכון, ויש גם חזקת תקינות לשר. כאשר מינו את שי ניצן לפרקליט המדינה, לא ממלא מקום, בהצבעה שנערכה בממשלה, אביגדור ליברמן השתתף, זה היה אחרי שהוא זוכה מהתיק שבו הוא עשה. אני לא חושב שתתף בהצבעה הזו. רגע, שנייה, אני אענה לך. זה לא חשוב כרגע משתתף, אני אסביר מה הנימוק. ואז התנועה למשילות ודמוקרטיה, כידוע, עתרה נגד הצבעת הממשלה, משום שפרקליט המדינה הנכנס היה אמור להחליט אם לערער או לא לערער על זיכויו של אביגדור ליברמן. ואמרו, הממשלה מנועה, לא חושב אביגדור היה שם או לא, הממשלה מנועה כי היא בניגוד עניינים, קודם שתתקבל החלטה לגבי הערעור, ואז שתתקבל החלטה בממשלה. שכנעת אותי, היועץ בפוזיציה, לא. אבל נציב שירות המדינה, מה? קלמן, אבל התשובה שנתנה המדינה אז, היא שאי אפשר באמצעות טענות ספקולטיביות לטעון נגד שרי הממשלה שהם בניגוד עניינים או ששוקלים מניעים זרים. להפך, יש חזקה ששרי הממשלה מחליטים את החלטותיהם באופן נקי, באופן טהור, אלא אם כן מישהו מוכיח אחרת. אוקיי, עכשיו אמרת, היועץ המשפטי... אז עכשיו פתאום מהפוזיציה הכל משתנה? אוקיי, אז אמרת, אבל היועץ המשפטי לממשלה, הוא נגוע פה בעניין הזה, נגוע במובן של... אני לא אמרתי. לא, המילה נגוע היא שלי, כי היה לו מועמד ואתה בחרת מישהי אחרת, כן. אז הוא עכשיו כועס עליך. כן. מה עם נציב שירות המדינה? איזה עניין יש לו פה? קודם כל, זה באמת שאלה שאני מודה שאני תמה. אני מתפלא על נציב שירות המדינה. אם כי נציב שירות המדינה אמר, תראה, בדקתי את אורלי בנרי, היא בסדר גמור, היא עומדת בכל הקריטריונים. לא רק כל הקריטריונים, הרי תנאי הסף לפרקליט מדינה, זה מישהו שקשיר לחיין כשופט עליון, שזה בסוגריים מישהו שהוא לפחות 10 שנים עוסק בעריכת דין. אורלי 28 שנה בפרקליטות זה פי שלוש, אוקיי? כמעט פי שלוש. אז מה, תן לי את הרציונל שאני גם שוחחתי איתו הבוקר עם, עם הנציב, הוא אמר לי, עומדת בתנאי סף, אבל הוא אמר, אבל, ההקפצה, אני טועה, זה לא... אני עונה לך. אגב, אני לא יודע, אולי אין מקרים כאלה של הקפצה. מה זה מקרים? יש לי שורה של מקרים, שאני גם אביא אותם אם נדרש בפני בית המשפט. כי אתה ברור לך שהולכים לבגץ, ולדעתי גם הנציבות תצטרך להשיב בבגץ הזה. אין לי בעיה, אני מוכן להגיע לבגץ, אני על קרקע יציבה, על קרקע בטוחה, על קרקע מבחינה חוקית. מי ייצג אותך? מבחינה חוקית, לא יודע. שאלה, מי ייצג את שר המשפטים? אם נגיע לבגץ, אני מבטיח לך שאמצא מי שיהיה מוכן לייצג אותי, ואני יכול להגיד לך... אני אקח מישהו מבחוץ? איזה שאלה, מי ייצג אותי, היועץ המשפטי לממשלה? זה ברור שלא. אבל אני חוזר רגע, איזה עניין יש לאנשים האלה? אבל אני לא מצליח להשיב, אז אני משיב. אני תמהתי מדוע כתב הנציב את מה שהוא כתב. צר לי להגיד לך שאין לי תשובה, אין נימוק ענייני במכתב שלו, חוץ ממה שאמרתם, שאני לא מקבל אותו. כאמור, היו הקפצות רבות לתפקידים של קבע בתוך הפרקליטות. אז לבוא על תפקיד של מלא מקום ולהגיד להקפצה, זה לא טיעון. אבל צריך להיות לו איזה מניע. רגע, המניע... לבוא ולי... צריך לחקור את העניין הזה, בסדר? זה צריך לבדוק את העניין הזה, אני לא יודע. אתה חושד במשהו?
כי לכאורה, איש נקי כפיים, אגב, גם מינוי של הממשלה הזו, כמו היועץ המשפטי לממשלה. מה שאני אומר לך זה שבעיניי לא ליועץ המשפטי לממשלה ולא לנציב שירות המדינה יש אף טיעון משכנע הסמכות. אנחנו מדינת חוק, נכון? זה מה שכל הזמן הם דואגים לטרוח ולהזכיר לנו. אז הסמכות הקבועה בחוק היא סמכותו של השר, בהתייעצות עם נציב שירות המדינה, והוא יכול להגיד כך, הוא יכול להגיד אחרת, אני שומע אותו, ולא השתכנעתי מדבריו. הם עושים לך דווקא, היועץ המשפטי לממשלה, בגלל אותו נאום שלך? אנחנו בקרב עכשיו? לא, אנחנו חלילה לא בקרב. אולי מהצד שלך. אני חייב להגיד לך שברמה האישית, אני יושב עם היועץ לפחות, ובדרך כלל גם יותר, מאחת לשבוע, אנחנו באווירה טובה, אנחנו לא תמיד מסכימים על כל דבר כמו שאתה רואה, אבל אנחנו בהחלט מכבדים, ואפילו אני מוסיף בסוגריים מחבבים. אני מרשה לעצמי לומר גם בשם היועץ אחד את השני. שאלה אחת אחרונה בעניין הפוליטי, אבל אולי מתחבר לסיפור הזה. גדעון סער הציג אתמול איזה מצע, גם תוכניות, גם מדיניות, גם בתחום המשפטי, והוא מעניין אותי יותר בהקשר שלך כשר משפטים, דיבר על פיצול תפקידי היועץ, לכשהוא ייבחר, אם ייבחר, פסקת ההתגברות. איך אתה עם ההצעות האלה שלו? קודם כל, פסקת ההתגברות זה דבר שאני חושב שהוא הכי חשוב. אני אמרתי אותו זמן רב, אני חושב שבממשלה הקודמת ניסינו להעביר אותו, לצערי לא כל החברים בקואליציה תמכו ברעיון הזה. המילה האחרונה, וזה מה שפסקת ההתגברות אומרת, חייבת להיות של הציבור באמצעות נבחריו. אז אתה הולך לתמוך בגדעון סער? לא, חלילה. אני חושב שהמתאים ביותר, by far, לראשות ממשלת ישראל, זה נתניהו. אני תומך בו בכל ליבי. אני נמצא איתו בכנסים. שלא הצליח להעביר אף אחד מהדברים שעליהם מדבר גדעון סער. סליחה, גדעון סער היה בצמתים הכי מרכזיות. לא ראיתי שהוא, א', הציע את פסקת ההתגברות, תמך בה. פתאום עכשיו הוא מדבר, כי הוא יודע שזה נושא חם, הוא מדבר נגד הדברים האלה. הדבר שכן ראיתי שגדעון סער עשה, זה לתת וטו לשופטי בית המשפט העליון על מי ייכנס בשעריו. וכך רות גביזון מצאה את עצמה מחוץ לבית המשפט העליון, כי יש לה אג'נדה. אבל היא יכלה לעשות זאת בזכות החוק שגדעון סער העביר בזמנו, שמחייב בוועדה למינוי שופטים 7 קולות למינוי לעליון, ולא פחות מזה. שר המשפטים אמיר אוחנה, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה רבה.